בשמחה. עכשיו לעניין הזה, דבש ללא דבורים, זה המוצר שמפתחת חברת ביו דבש, החברה כבר נמצאת בדרך לייצור המוני, עכשיו היא מודיעה על גיוס של 100 מיליון שקלים, איתנו המנכ״ל, אופיר דבש. שלום, ערב טוב. צריך לומר ששם הוא באמת דבש, נכון? בלי קשר למיזם. אכן כך. היום אצלנו תמיד דבש. מה קרה קודם? השם או ה... קודם השם. קודם נולדנו. ככה נוצרה המציאות. יצרת איזשהו שדה מסוים. טוב, קודם כל לספר לנו מי המשקיע הסודי, אם מותר לשאול. אז אנחנו חתומים על סודיות מול המשקיע, ובהמשך אני מקווה שאחרי שההסכם ייחתם, אנחנו נוכל לחשוף את זהותו, אבל זה משקיע בינלאומי, בעל עסקים במדינות רבות, כמו ארצות הברית ואמריקה הלטינית, והוא יוכל לאפשר לחברה לדחוף אותה קדימה לבמה העולמית, ובעצם לקדם את המוצר שלנו בשוק האמריקאי. אז בואו נדבר על המוצר שלכם. דבש מתורבת, בלי דבורים, אתה חייב להסביר לנו. אז בעצם אנחנו מחכים את התהליך בטבע. הדבורה שעפה לצמח ושותה את הנקטר מייצרת חלבונים אנזימיים ובעצם מפרקת את הנקטר ברמה המולקולרית, היא משנה אותו לדבש שאנחנו מכירים ואז היא מקיאה אותו ליערת הדבש. אנחנו מייצרים את החלבונים האלה בתהליך פרמנטציה ללא צורך בשימוש בדבורה עצמה ומביאים את הרכיבים הנדרשים מהצמח, מצמחים אורגניים, ככה שבסוף התהליך אנחנו מקבלים דבש שהוא כמעט זהה לחלוטין ברמה המולקולרית לדבש טבעי, עם כל הרכיבים הטובים. שהוא כמעט זהה, אז באמת מה, אתה מצליח לשמור על רוב הסגולות הבריאותיות של הדבש האמיתי? ממש ככה. יש לנו ויטמינים, אנטי-אוקסידנטים, הדבש שלנו הוא אנטי-בקטריאלי, והוא אפילו נקי מכימיקלים ואנטיביוטיקות, שמאוד מאוד נפוצות היום בדבש תעשייתי, בדבש שאנחנו פוגשים בסופר. וצריך לומר שזה מדהים גם בגלל המוצר, אבל גם בגלל שאתם בעצם ככה מגנים ושומרים על הדבורים שנמצאות בסכנת החדה, ואנחנו יודעים שהן מאוד חשובות לכל האיזון האקולוגי והחיים שלנו כאן בכדור הארץ. מתי המוצר הזה יגיע גם למדפים בישראל? אז אנחנו קודם כל מגיעים לשוק האמריקאי, אנחנו מקווים שבשנה, שנה וחצי הקרובות, אנחנו כבר נהיה שם על המדפים. השוק הישראלי מאוד קרוב לליבנו וחשוב, ואנחנו מקווים שגם תוך שנתיים נוכל גם למכור את המוצרים שלנו בשוק הישראלי. אתה יודע, ואנחנו מדברים בתקופה של יוקר מחייה, הכל הולך ונהיה יקר יותר, אתה יכול להבטיח לנו שהמחיר יהיה ככה נגיש, או ששוב פתאום נראה חברה ישראלית שמוכרת בארצות הברית בזול, וכאן ביוקר? אז לצערי הרב, מה שאנחנו רואים היום בשוק הדבש, שדבש מתייקר, ואנחנו רואים דבשים אקזוטיים מאוד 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 יקרים, והתופעה הזאת נובעת מזה שכמות הדבורים הולכת ופוחתת בעולם, יותר משליש מאוכלוסיית הדבורים נכחדה ב-15 שנה האחרונות. אנחנו רוצים לשנות את המשוואה, לייצר דבש עבור אנשים בתהליך אופטימלי אגב, לצריכת בני רק אדם. רק תענה לי בכן או לא לסיום, כי הזמן הזל, מבחינת הטעם, זה אותו הטעם? אז אתה מוזמן לבוא אלינו למעבדות ולטעום בעצמך, אבל אנחנו מקבלים פידבקים מדהימים. Okay. יש לנו טעמים רבים, כמו דבש קפה, לבנדר ורבים נוספים. אופיר דבש, תודה רבה ובהצלחה. תודה רבה. עכשיו למשהו שעד היום נראה היה כמו מדע בדיוני, אבל בקרוב גל...